אתם יודעים שאחד הדברים שמסבירים, שכשאתה רוצה להסביר לילד משהו, אף פעם אל תיתן לו להרגיש שאתה מעליו. ואחד הדברים שילד מפחד ממך, כי אתה גבוה. יש שיטה שאומרת שרוצה לדבר עם ילד, רד על הברכיים. תהיה בגובה שלו. זה באמת לאמיתה. כשאתה יורד לברכיים ואתה נהיה בגובה שלו, פתאום הוא רואה, הוא ירד אליי, הוא בגובה שלי. וירד משה מן ההר אל העם, שתבח שמו לעם, הוא שומע אותי. אבל כתוב, יסר בנך וינחקה. ויתן מעדנים נפשך. מה זה יסר? רבותיי, יסר זה מוסר. מוסר זה לא חייב, זה לא מכות. יש שבט הלשון גם, שאתה אומר לילד מילים שלפעמים, לא בצעקות, אני מסביר לו, תשמע, אתה עשית משהו נורא והיום. אתה עוקץ אותו עם הלשון שלך בצורה כזאת שהוא מרגיש לא נוח, והוא לא ירצה לחזור על השגיאה הזאת. ברגע שאתה מתפרץ, ואתה לא מחונך, ואתה יורד עליו, איבדת את כל המומנט.